אנו עוברים לטיפול ניגונג על מיטת הטיפולים, כאשר חלק זה של הטיפול מתחיל בטכניקת פלט פושינג, דחיפה שטוחה, מטרתה להניע אנרגיה ממקום למקום בעזרת כף היד. מעבר לטכניקות הבאות, אלבו פרס, לחיצות מרפק, כאשר בתנועת פתיחה וסגירה עוברים על מספר ערוצי אנרגיה, מרידיאנים, הקשורים למי הדק, לשלפוחית השתן ולכיס המרה. כפי שניתן לראות, התנועות הן זורמות ועוקבות בסדר די מהיר אחת בעקבות השנייה. פה אנחנו חוזים בטכניקת ניקור אגור, פקינג, כן, שמקורה באומניות הלחימה, ומעבר לקאפינג, כן, כף היד בצורה של מעין כוס סגורה, ותפיחות הגב העליון והגב התחתון, וסיום בהברשות. מבקשים מהמטופל להסתובב על גבו, ועוברים לטיפול האנטריורי. שוב חזרה על טכניקה שמאוד בולטת בחלק זה של הטיפול, פלט פושינג. מעבר לטכניקה דומה ברגליים. כיווני הדחיפה הם בדרך כלל קשורים לכיווני המרידיאנים, ולעיתים לכיוון אנרגטי שקשור לחלק אחר של הטיפול. יש פה מספר מתיחות הקרויות פרפרים. מתיחות פסיביות שבהן נוחזים למספר שניות בכל מנח. פה עוברים ללחיצות על מספר נקודות אנרגיה, נקודות הקופרסורה, שנמצאות שוב על ערוצי האנרגיה של הרגליים והמעבר לרוטציות של הרגליים. כל רגל בנפרד ולאחר מכן שתי הרגליים ביחד. שימו לב לתנועת הגוף שבה משתמשים במנוף על מנת להניף את שתי רגלי המטופל, בלי לגרום לכאב גב של המטפל עצמו, ולשימוש במיטה ולתנועת גוף מלא על מנת שנוכל לבצע את הטיפול בצורה שאינה פוגעת גם במטפל. מעבר העלייה למיטה לא תמיד נפוץ בטכניקות הטווינה, אבל לחלק מהרוטציות והמתיחות ניתן להשתמש גם בעלייה למיטה. הכל נעשה בצורה זורמת וחלקה. ומעבר לחלק המסיים של הטיפול, שהוא חלק מאוד חשוב, כמו גם הפתיחה. המגע הראשון של הטיפול הוא חשוב מאוד. הנגיעה הראשונה למעשה מאפשרת למטפל ולמטופל להתחבר. והחלק של הסיום הוא למעשה סגירת אנרגיה, שגם היא מאוד חשובה להצלחת הטיפול.